תרימו יד למי יש חוש קצב. למי אין פה חוש קצב? צריך לעשות... הכל התחיל בסבתא הטטרית שלי. יש לי סבתא אשכנזיה וסבתא אחת טטרית. טטרים הם שבט עתיק של מונגולים. והגעתי לארץ לפני 20 שנה, זה אומר בגיל 15. סבתא הסבירה לי, זאת אומרת באלבום שלי זה הכל נורא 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 נורמן ויש מלא כלים. אבל איך שסבתא טיירה הייתה עושה את זה, היא הייתה עושה את זה כמו בשבט, באמת. כאילו עושים וואן עם רגל. שבט עתיק של אזרבייג'אן, של מונגוליה. התחלתי לחפור בזה. באלבום הראשון שלי, שיוצא סוף סוף אמן השנה, הוא טטרי ישראלי. חג שמח. אני פשוט אמרתי שאין שום סיכוי בעולם שהצהריים האלה לא יעברו לי ממש טוב. והאגו של אומנים הוא דבר כל כך רגיש, זה נורא מפחיד להופיע מול מעט אנשים, אז אמרתי, פאק, זאת הזדמנות הכי מעולה בעולם. חשוב להכיר אישית, לא? נגיד את כל מה. כן. ימה. תמר? ימה. ימה, וואו, מדהים. מה את עושה? את המוזיקה? עכשיו לא. מה את עושה? עכשיו לא. אוקיי, אבל את אומנותית נורא. אוקיי, זה לא איזה הפעלה בציבור דבילית או משהו, זה הייתי המלכה לשיר. אני לא חושבת שתהיה לי אי פעם הזדמנות להכיר אנשים אישית בצורה כזאת. אוקיי, אז סבתא טטרית שלי, סבתא טיירה, הסבירה כזה דבר. היא הייתה שרה לנו את זה לפני שנה, זה שיר טטרי. מקסימום לא יצא לנו, תגידו שקיבלתם סדנת מוזיקה ומוזיקה טטרית. אז חלק מהשבט שיוצר טוב עם הידיים, מי פה יותר טוב עם הידיים? ראיתי. מי יותר טוב עם הרגליים? נו, שתפו איתי פעולה, האגו שלי נפגע פה, מפורפר, חוסמק. אני עם הידיים גם. אוקיי. ידיים, כן. כל מי שטוב עם הידיים אפשר לעמוד פה, כי גם אני. ומי שטוב עם הרגליים עושה רק וואן. מי שטוב עם הידיים עושה...